אישה רוחנית, רואה עתידות, חולמת חלומות. לוחשת באוזנו של בעלה בענייני הלכה. בבטח המערה זה התגלה. לא רצו להגיד שהיו נביאות. בצפת יש קבר עתיק של אישה, ועל המצבה כתב חידה. אין שם משפחה, אין תאריך, רק שם פרטי, גרסיה ועוד כמה רמזים. במבט ראשון היא נראית כמו סתם עוד מצבה, אבל כשמתעכבים רגע, מבינים שמי שזכתה לה הייתה אישה יוצאת דופן, שקיבלה מצבה יוצאת דופן. ככל הידוע לי, זה הקבר היחיד בכל צפת, ולדעתי בכל ארץ ישראל, מהמאה ה-16, שהיא מכונה רבנית. זה לא איזה תואר פשוט, בטח לא במאה ה-16. כי הרי יש בצפת מלא מצבות שאף אחד לא שמע עליהן, אבל כאן יש מצבה של אישה, שככל הנראה הייתה מספיק מיוחדת בזכות עצמה, ואם זה המצב, אני רוצה להשמיע את הקול שלה עכשיו. מי היא אותה אישה ללא שם? הנה כתב החידה. המסתופפת בצל הרב, בחייה וגם אחרי מותו, מצאה בית והייתה מנוחתה, הרבנית מרת גרסיה. זה יוסף סטפנסקי, הארכיאולוג שממנו שמעתי על התעלומה. אלו קברים של עוברים. הוא חקר אותה יחד עם אליהו בן טובים, ומהרגע שגילה לי עליה, היא לא יצאה לי מהראש. מה הכוונה במסתופפת? לצד איזה רב? למה כותבים בחייה, אבל אחרי מותו? ומה הכוונה בבית? והמילה שאותי הכי מלהיבה היא הרבנית. בתוך כל החיפושים, 3 נשים בלטו במיוחד. 3 גרסיות. את הגרסיה הראשונה לא היה קשה למצוא, כי השם של בעלה מופיע על המצבה. כי היום יש על הקבר 2 מצבות. גברת גרסיה מצאנו עמוק בתוך האדמה, חוסה באפר, לפני 20 שנה, תוך כדי חפירות. באותו הזמן היה בבית הקברות העתיק כינוס של משפחה שהגיעה מכל העולם לקבר של סבא שלהם. רבי יוסף יהודה חכים, הרב הספרדי הראשי של צפת בסוף המאה ה-19. בתוך כדי התפילות שם, אחד האנשים ניגש אליי. כשהוא הגיע וראה את השם גרסיה על המצבה, הבן אדם כמעט התעלף. הוא פשוט צעק, זאת הסבתא רבא שלנו. גרסיה חכים, אשת הרב. אמרתי להם שאת המצבה האותנטית אנחנו נשאיר במקומה, בדופן הקבר נכין מצבה עם אותו נוסח שנכניס בסוגריים אשתו של רבי יהודה חכים. אבל מי הייתה אותה גרסיה חכים? ידוע רק שהיא נפטרה בסביבות סוף המאה ה-19, ושעד אז היא חיה עם בעלה בבית הזה. אז הגיוני שהיא מצאה פה בית בצפת. הרב הוא רבי יהודה חכים, והיא מתה אחריו, אז היא מסתופפת לצידו גם אחרי מותו. נשמע פנטסטי, לא? לא, הכתב כאן קיבל חוות דעת פליוגרפית מדוקטור עדנה אנגל. זה מתאים באמת למאה ה-16 או 17. ואני יודע מתי הסבתא רבא שלו נפטרה, זה לא תואם בשנים. ניסיתי להסביר להם את הדבר הזה, אבל הם בשלהם. הבנתי שאני צריכה לחזור אחורה בזמן, למאה ה-16. המועמדת הבאה היא הגרסיה הכי מפורסמת של התקופה, דונה גרציה. התנ"ך הראשון בעולם שהודפס מוקדש לדונה גרציה. הרוטשילדית של המאה ה-16. דונה גרציה נולדה למשפחת אנוסים בספרד. אחרי שבעלה מת, הוא ציווה עליה להמשיך את עסקיו, ומהר מאוד היא הפכה לאדם הכי עשיר באירופה. היא מסרבת להתחתן, ויש לה, תאמיני לי, הצעות מכאן עד הודעה חדשה, והיא ממשיכה לנהל את עסקיה ביד רמה. למרות ההצלחה, היא עדיין חיה כיהודייה בסתר תחת משטר האינקוויזיציה. אז היא עזבה לטורקיה וחזרה ליהדות. היא ביקשה מהסולטן לחור את האדמות של טבריה עבור העם היהודי, והוא הסכים. אז איפה הבעיה? היא נפטרה בטורקיה. אבל זה לא פוסל את האפשרות שהביאו לכאן את העצמות שלה. כלומר, יש סיכוי שדווקא כאן, בבית הקברות, אחרי כל הנדודים, היא מצאה בית. לא רק זה, היא מימנה בתי כנסת בטורקיה, וגם התכתבה עם גדול רבני התקופה, רבי יוסף קארו, וגם עם רבי משה מיטרני. כלומר, אפשר לומר שהיא הייתה מסתופפת בקרבתם. ואיזה קטע? גם הם קבורים בבית הקברות היהודי העתיק בצפת. כולל אנשים עם שם המשפחה הנשיא, כמוה, ובן בנישתי, כמו בעלה. למרות שזה לא בהכרח מעיד על קשר. קוברים אותה מתחת לקבר של רבי יוסף קארו. אז היא מסתובבת בצילו וחיה ופעם אחת אחרי מותו. למה בכל זאת לא סביר שזאת היא? היא לא אישה של רב, וסביר להניח שאישה כל כך מכובדת הייתה זוכה למצבה מפוארת יותר. איך אנחנו לא יודעים איפה היא נקברה? איך אין לנו שום מסמך על זה? הכל נעלם. ניסיתי לחפש גרסיה שתתאים טוב יותר לפרמטרים. חזרתי לכתב החידה. כל הקברים במאה ה-16 יש לנו חידות מוזרות. אבל בכולן יש עוד פרט מזהה, ורק אצלה, כלום. למה?
אולי היא הייתה אישה מסתורית שאיש לא ידע מאיזו משפחה באה. אולי מסתופפת בצל הרב מעיד על מערכת יחסים מורכבת, ואולי בעלה היה רב כל כך גדול, שאף אחד לא חשב שצריך לציין מה שמו. אחד הרבנים שמתאימים לקטגוריה האחרונה הוא רבי יוסף מיטרני. פה. מיטרני היה אחד הרבנים הכי חשובים בטורקיה, ושם הוא גם נפטר. אבל עצמותיו הובאו לקבורה בישראל. נהוג היה שאלמנות הגיעו למקום קבורתם של בעליהן. ומה המרחק בין הקבר שלו לשל גרסיה? 5 מטרים בלבד. לסיפור הזה מצטרפת פיסת מידע רצינית. בנה של אשת מיטרני, ישעיה, כתב לה הספד. הבן מכנה את אמו כרבנית, כמי שלוחשת באוזנו של בעלה בענייני ההלכה, כתוב במפורש. וי גדול על קטגוריית הרבנית. יש רק בעיה אחת. בשום מקום לא כתוב שלאשתו של רבי יוסף מיטרני קראו גרסיה. מה גרם לך לחשוב שזו דווקא אשתו של רבי מיטרני? העובדה שבעלה נשלח לקבורה בצפת, התארים, ההספד של הבן. הוא נותן את התאריך והתאריך מסתדר. זו הגרסה שמצאתי לה הכי הרבה תומכים. מרת גרסיה היא כנראה גרסיה מיטרני. אבל האמת היא שמה שהכי הדהים אותי בכל המסע הזה הוא כל הנשים האחרות שגיליתי בדרך. נשים שלא הונצחו, אלא נשכחו. הייתה הפרנצזה שרה. שהיה לה מגיד שזה מלאך, הייתה סוניה דורה. סוג של מכשפה פותרת חלומות. וגם רחל האשכנזייה. שתמכה מבחינה פילנתרופית בגדולי המקובלים. כולן נשים שעסקו במיסטיקה ובקבלה כמו הגברים, אבל הן לא כתבו כלום, כי נשים לא עסקו אז בכתיבת דברי קודש. כל מהדורה שאי פעם יצאה לאור, הדירו את הנשים מהחיבור. אבל לא רצו להגיד שהיו נביאות ושכולם הקשיבו לאותן נשים. מי יודע כמה עוד נשים כאלה מסתתרות מתחת לאדמה של צפת. אנחנו מעריכים שיש בערך 40,000 קברים בכל היקף בית הקברות. חלקם הגדול עוד לא גילינו. מי יודע אילו עוד סודות יש. אולי אחת הגרסיות תחשף במצבה אחרת. אולי נגלה מסמך עתיק שיכריע סופית. ואולי בדרך נגלה תעלומה אחרת.